רגע לפני הקרב הגדול, רגע לפני המבחן הנורא, רוצה לגלות את הסוד, איך לנצח ואיך להיות גיבורה. רגע לפני האתגר של חיי, קצת מפחדת, עוצמת עיניי, ואז מתבהר בי הכל, ורוח טובה מרגיעה בחום את פניי. פתאום בשקט שלפני השערה, אני שומרת בתוכי את הפחדים, ושום דבר כבר לא נראה כל כך נורא, כי מתוכי עולות שלוש מילים. כן, את יכולה, אם רק תרצי מאוד. כן, את יכולה, תקשימי משלוש. כן, את יכולה, וזהו כל הסוד. כן, את יכולה. שומרת בתוכי את הפחדים, ושום דבר כבר לא נראה כל כך.